אז השאלה הראשונה היא מה הרקע שלי ומה שאלות המחקר שלי. קוראים לי קרן הגיא שי, אני אפידמיולוגית סביבתית בעלת רקע נרחב בסביבה, ביולוגיה, אקולוגיה מיקרוביאלית, שיטות סטטיסטיות מתקדמות ובריאות הציבור. בשנים האחרונות פיתחתי את תחום העניין המרכזי שלי, שהוא רב-תחומי שכולל פיתוח גישות חדשניות, להבנה מעמיקה של קשרים בין חשיפות סביבתיות חוץ-מבניות לבין תוצאי בריאות. אם אני אתמקד רגע בתוצאי הבריאות, אז רוב המאמרים שלי והמומחיות שלי מתמקדים בתוצאי הריון שליליים, כשמדובר בפגות, לידה של תינוקות עם מומים מולדים ופיגור בהתפתחות התוך-רחמית. אני לא אכנס עכשיו ללמה חשוב לחקור את התוצאים האלה, אבל אני כן אציין שקיימים אתגרים מתודולוגיים רבים שקשורים בהטיות שקיימות במידע, שלא כל החוקרים מתייחסים אליהם, אבל הן מאוד מאוד חשובות בשביל הסקת מסקנות וסיבתיות. למשל, הטיה של לידות חי, שלמעשה יש לנו מידע רק על מי ששרד את ההיריון, ולרוב אין לנו מידע על מי שלא שרד את ההיריון, וגם הטיית עוקבה, שלמעשה אנחנו לא עוקבים אחרי כל מי שנכנסה להיריון בתקופה מסוימת, אלא אנחנו עוקבים רק אחרי תקופת הלידה. בנוסף, בקבוצת המחקר שלי, שנקראת HER, שזה ראשי תיבות של Health and Environment Research, סטודנטיות, בעיקר סטודנטיות, חוקרות מחלות ותוצאי בריאות אחרים, כגון זיהומים, רכישת זיהומים חיידקים עמידים ולא עמידים בבית החולים ובקהילה, סטרס במהלך ההיריון, סכרת הריון ושכיחות של סרטן. מבחינת חשיפות, אני חוקרת את מה שנקרא הטריפל קרייסיס, שזה חשיפות מזיקות לזיהום אוויר וזיהומים באופן כללי, וגם לשינוי אקלים, ואירועי טמפרטורה קיצוניים, וגם חשיפות מיטיבות של סביבה ירוקה, זאת אומרת, כמה צמחייה יש בסביבת המגורים שלי, ואיזה סוג של צמחייה ואיך היא יכולה להיטיב את הבריאות שלי. רוב המחקרים שלי בוחנים מגוון חשיפות, או מגוון תוצאים, או חשיפות חוזרות, כשאני רוצה לענות על השאלה, האם יש תקופה קריטית שבה החשיפה היא הכי מיטיבה, או הכי מסוכנת. המחקר שלי תמיד בגישה של Hypothesis Driven Approach, וגם אם יש לי הרבה חשיפות במחקר, אני אעשה שימוש בגישות להפחתת כמות המשתנים, מה שנקרא Dimension Reduction, או שאני אעשה שימוש במודלים שמאפשרים ניתוח של חשיפות מרובות, כמו Distributed Lag Model, מה שנקרא DLM, או מודלים של גם שמאפשרים לבחון גם קשרים לא ליניאריים. אז אם אני צריכה לחדד, שאלות המחקר שלי נוגעות להרבה מאוד חשיפות שונות, שההשפעה שלהן מאוד קטנה, שהן מאוד קורלטיביות, עם אתגר של הרבה חזרות בכדי לבחון מתי הקשר הוא הכי משפיע. מכיוון שמדובר במחקר תצפיתי, אז יש גם התמודדות עם ערפלנים שצריך, או אולי לפעמים לא צריך לתקנן עליהם, ואת זה אני עושה באמצעות כלי של מידול קונספטואלי שנקרא DAG, Directed Acyclic Graph. לגבי השאלה איך הקורס יעזור לי במחקר, אז קודם כל זו שאלה מצוינת שאין לי עדיין תשובה אליה, ואני מאוד סקרנית לדעת איך הוא יעזור לי במחקר. אני כן יודעת שהיכרות והרצאה קצרה שיניב עשה אצלנו בפקולטה, גרם לי להכיר את הכלי שנקרא נוטבוק LM, ואני התאהבתי, וזה הקפיץ את העבודה שלי ואת ההוראה שלי, וגם הסטודנטים שלי, וגם כל מי שאני מכירה לומד ומכיר את הכלי הזה, כי אני מאוד מאוד אוהבת אותו. אני אשמח מאוד אם אני ארכוש כלים לשיפור הכתיבה שלי, ולפיתוח רעיונות במחקר, כי למעשה אני נמצאת באיזשהו רגע של קצת משבר בעבודה, כי אני מבינה שעוד ועוד מאמרים ומחקרים של מה שאני עושה, לא מאוד מקדמים את המדיניות, ולא מספיק מקדמים את ההגנה על הציבור. אז אני באמת רוצה ככה לפתוח את הראש, ואולי לחשוב ביחד עם הכלים האלה, איך אני משנה את החשיבה שלי, או מפתחת תחומי מחקר חדשים. לגבי ניתוח נתונים, אם אנחנו מדברים על אותו דבר של מה שאני עושה, אז אני חייבת להודות שאני די סקפטית, כי רוב העבודות שראיתי שעשו שימוש במודלים של AI, בעיקר ב-Machine Learning, בתחום שלי הם לא הצליחו לזהות את האפקטים שהם מאוד קטנים ברמת הפרט, אבל משמעותיים ברמת האוכלוסייה, אבל אולי אני פשוט עוד לא ראיתי עבודות מספיק טובות. איך הנתונים שלי מאוחסנים? מה שנקרא, מה ששאלתם לגבי סוגי הדאטה. אז המידע שאני מנתחת הוא מידע שמוגדר כמספרים וטבלאות. חלק מהמידע כולל מידע מיקום גיאוגרפי של X ו-Y, ואז אני יכולה לבצע ניתוח מרחבי.
חלק אחר יכול להיות מידע טמפורלי, ואז אני יכולה לעשות ניתוח של סדרות איטיות, אבל מבחינת איך שהמידע מאוחסן, הוא מאוחסן כטבלאות או נקודות על מפה. רוב המידע שלי CSV או טבלאות של SPSS ו-R, וחלק מהמידע הוא מידע גיאוגרפי כשכבות של QGIS. באיזה כלי מחקר אני נעזרת היום? אז קודם כל מבחינת כלים שהם לא כלים של AI, אני עובדת עם תוכנות סטטיסטיות וחבילות סטטיסטיות שונות, בתוכנות הסטטיסטיות כולל SPSS, R, סטאטה, ובתוכם במגוון רחב מאוד של חבילות. מבחינת תוכנות גיאוגרפיות, אני משתמשת לא הרבה, אני יודע, מאז הדוקטורט לא התעסקתי הרבה בעצמי עם העבודה ב-QGIS, אבל כן אני עובדת על זה, וכן יש לי סטודנט שעוסק בנושא ואני מנחה אותו, וגם בתוכנה שנקראת סאטסקן. מבחינת AI אני משתמשת בכלים של ג'ימיני בתשלום, כולל הנוטבוק המהולל וגם בצ'אט פרו. וזהו, אני סקרנית מאוד להגיע לקורס.